אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה אשר... טוב, מספיק עם זה. תימון, מה אתה עושה? מריץ את הסרט למקום שבו אנחנו נכנסים. אבל אי אפשר להפוך את הסדר. ההפך, ידידי החזיר, בשביל זה קיים השלט. אבל זה יבלבל את כולם. חייבים לחזור אחורנית לתחילת הסיפור. אבל אנחנו לא נמצאים בתחילת הסיפור. אנחנו כן, כל הזמן. כן, אבל הצופים לא יודעים. אז בוא נספר להם את הסיפור שלנו. היי, לי יש רעיון. בוא נספר להם את הסיפור שלנו. זה מוצא חן בעיניי. סיור קטן אל מאחורי הקלעים. ניקח אותם למקום ההתרחשות, למבט מקרוב, על הסיפור שבתוך הסיפור. כי מה שהם לא יודעים זה איך באמת היינו שם, גם אם הם לא ידעו שהיינו שם, נכון? לא הייתי מנסח את זה יותר טוב בעצמי. אז פירוש הדבר שאנחנו חוזרים לאחור, להתחלה? או לא, פומבה. לא. נחזור הרבה יותר לאחור, אל לפני ההתחלה. אננאי לך דודי, אננאי לקראת קלה, אננאי פני שבת, שבת נקבלה. אננאי לך דודי, אננאי לקראת קלה, אננאי פני שבת, שבת נקבלה. הידוררי דברי כבוד השם עלייך נגלה לא תבושי ולא תקרמי מה תשתוכחי ומה תמי בך יחסו אני עמי ונבנתה עיר עתילה לך דודי לקראת קלה ונשמה או נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשמה נקבלה והיו שיצה שוסייך ורוחקו כה מבלייך יסיס עלייך אלוקייך כמסוס חתם על קלה ימין ושמאל תפרותי ויך השם תריצי על ידי בן פרצי ונשמחה ונעילה דודי לקראת קלה ונשמה נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשמה נקבלה בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמונה על סגולה בואי חלה בואי חלה דודי לקראת קלה ונשמה או נקבלה או לך דודי לקראת קלה ונשמה נקבלה